לפני שהסרטון מתחיל דיסקליימר קטן, בשביל שפרומות יעבוד לכם אתם צריכים את כל ה-DLC של ההרחבות הרגילות למפה של יורוטראק. זאת אומרת, Going East, סקנדינביה, איביריה, איטלי, כל ה-DLC האלה, וגם אלו שלא הזכרתי, אתם צריכים שיהיו לכם את כל ההרחבות הרגילות של יורוטראק בשביל שתוכלו להתקין את פרומות זה בשביל שפרומות זה יעבוד לכם. אם אין לכם את כל ההרחבות זה פשוט לא יעבוד לכם, וזה סתם יהיה בזבוז זמן. מה קורה? אני גל, ובסרטון הזה אני הולך להסביר לכם כיצד להתקין את פרומודס, ובפרט את המפה של ארץ ישראל, ביורטרקסיםולטור 2. הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה ללכת לאתר של פרומודס וליצור לעצמכם משתמש. שם משתמש, סיסמה, מייל וכדומה. אחרי שעשיתם את זה, אתם תקבלו מייל שאתם צריכים לעשות אקטיבייט לאקאונט שלכם, תלכו למייל, תעשו אקטיבייט לאקאונט, תגיעו לדף הראשי של פרומודס. כשתגיעו לדף הראשי של פרומות אתם תוכלו לראות כל מיני דברים, תוכלו לראות פרומות יורופ, פרומות קנדה, פרומות מידל איסט ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. אנחנו הולכים להתמקד ביורופ ומידל איסט כי אנחנו מדברים על יורוטראק סימולטור ולא על אמריקן טראק סימולטור, אבל אם אתם משחקים אמריקן טראק ובא לכם להתקין את קנדה, אז זה אותו תהליך פשוט לאמריקן טראק במקום ליורוטראק. בתוך התחלה אנחנו נלחץ על פרומות יורופ ואנחנו נגיע לדף הזה. כפי שאתם רואים יש לנו פה שאנחנו כפ דף-file זה קובץ של כל מיני הגדרות שאנחנו צריכים בשביל שהמוד יעבוד לנו כראוי אם אתם רוצים שהכל יישאר כמו במשחק המקורי אז תתעסקו אך ורק עם ה-Vegitation drawing distance שזה בעיקרון כמה רחוק אתם תוכלו לראות Vegetation. מה, מה יהיה ה-Render distance של Vegetation במשחק עצמו אם יש לכם מחשב חלש אז אני מציע לכם ללכת על נמוך יחסית אבל אם יש לכם מחשב חזק כמו במקרה שלי אתם יכולים ללכת על היי או אפילו על אקסטרים פרפורמנס אם אתם רוצים ללכת עד הסוף אחרי שהכנתם את הדפייל תעברו לשלב השני ששם אתם תבחרו איזה סוג של הורדה אתם רוצים סטנדרט או פרימיום אם אתם בוחרים סטנדרט אז זה ייקח לכם יותר זמן פרימיום עולה כסף אבל הוא מהיר יותר אני משער שרוב האנשים ילכו על הסטנדרט אז תלחצו על סטנדרט אלא אם אתם רוצים לתמוך בעיצום של המוד שזו כבר בחירה שלכם אחרי שבחרתם את סוג ההורדה שאתם רוצים, אתם מגיעים לחלון הזה שבו אתם צריכים להוריד את כל הקבצים של המוד. במידה והלכתם על ההורדה הסטנדרטית, זה ייקח לכם יותר זמן כי אתם יכולים להוריד רק שני קבצים בכל פעם, וההורדה של הקבצים עצמם לא לוקחת יותר זמן, בגלל שאתם משתמשים בגרסה הסטנדרטית. אחרי שהורדתם את כל הקבצים למחשב, שימו את כל הקבצים באותה תיקייה. תלחצו על הקובץ הראשון שאמור להיות או קובץ רר או קובץ 7-zip, תלוי במה אתם משתמשים על המחשב שלכם, האקסטרקשן ייקח כמה דקות, ובסופו תופיע לכם תיקייה חדשה, שבה יהיו את כל הקבצים של המוד. את הקבצים בתוך התיקייה החדשה שנוצרה לכם, אתם צריכים להעביר לתיקיית המודים של המשחק. בהנחה ולא הזזתם את תיקיית המודים של המשחק לשום מקום, היא אמורה להיות במסמכים שלכם, Documents, UroTrac סימולטור 2 ומוד. ולשם אתם מעבירים את כל הקבצים מהתיקייה, פרט לקובץ הרידמי שאתם לא באמת צריכים אותו, כי זה רק לייסנסינג ואגרימנס ואין שם... משהו שבאמת חשוב להפעלה של המוד אחרי שעברתם את כל הקבצים לתיקיית המודים שלכם תעבירו לשם גם את קובץ הדף שהכנתם מקודם כדי שהמוד יוכל לעבוד ותיכנסו למשחק אחרי שנכנסתם למשחק לכו למוד מנג'ר שלכם ואם עשיתם הכל נכון אתם תראו שם את כל המודים של הפרומודס תעשו למודים האלה אקטיבייט ותיכנסו לפרופיל שלכם עכשיו בגלל שמדובר במוד והמפה עצמה גם הרבה יותר גדולה מהמפה הרגילה של המשחק הטעינה עצמה גם תהיה הרבה יותר ארוכה אז... תקחו את זה בחשבון, אחרי שהמשחק ניתן אתם יכולים ללכת למפה של המשחק ולראות שהיא שונה בהרבה מהמפה של המשחק הרגיל, היא הרבה יותר צפופה, יש בה הרבה יותר כבישים, הרבה יותר ערים, הרבה הרבה יותר מקומות, יש בה הרבה מדינות חדשות שהתווספו, אוקראינה, קרואטיה, אירלנד, הרבה מדינות חדשות שהתווספו למפה, אבל אם תשימו לב גם אין את ישראל. אז איך אנחנו מוסיפים את מדינת ישראל? פשוט מאוד. אתם הולכים לאתר של פרומוס, לוחצים על מידליסט אדון ופשוט מורידים את הקובץ שיש שם. זה קובץ אחד, אתם לא צריכים הפעם ליצור דפייל כי כבר יש לכם דפייל שיצרתי מקודם. אתם פשוט מורידים את הקובץ הזה, קובץ אחד, פותחים אותו עוד פעם ראר, 7 zip מה שיש לכם על המחשב. ואתם מעבירים את הקבצים שיהיה שם עוד פעם חוץ מהקובץ של הריתמי כי אתם לא צריכים אותו אתם מעבירים את שתי הקבצים שיהיה שם לתיקייה של המודים שלכם זה מוסיף לכם את המידליסט אקספנשן אתם הולכים עוד פעם לתוך המשחק למוד מנג'ר אתם תראו שיש לכם שם את המידליסט אקספנשן אתם מפעילים אותם נכנסים למשחק וכשתלכו למפה אתם תראו שיש לכם שטח חדש במזרח התיכון יהיה לכם שם מן הסתם את ישראל יהיה לכם את לבנון חלקים מסוריה טיפה חלקים מ� יהיה לכם שם גם חלק מירדן, חלק ממצרים, וממש חלקים קטנים גם מעיראק. זה בעצם ה-Middle East Add-On, זה ה-Expension של המזרח התיכון. ואתם יכולים פשוט ללכת לשם, ולהסתובב במדינות המזרח התיכון. אם אתם רוצים ללכת להסתובב בלבנון, או בעיראק, או בירדן, או לא יודע למה. או שאתם רוצים בישראל, כמו שאני משער שרובכם רוצים, ללכת להסתובב בישראל. אז אתם יכולים לעשות את זה שם. וזה איך אתם עושים פרומוס ליורוטראק, ואיך אתם מוסיפים את מדינת ישראל ליורטראק סימולטור, ואני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם, אנחנו נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.